יהודה, בוא רגע. כן, אבא, רצית אותי? יהודה, אני גולש פה להיסטוריה של המחשב, ואני רואה שאתה גולש לכל מיני אתרים מפוקפקים. מה זה צריך להיות? אני לא יודע, אבא. מה זה אתה לא יודע? אני מצפה שאתה... כן. אתה יודע איזה נזק כזה יכול לעשות לך? יהודה, בוא הנה. מה? יש לך משהו להגיד לי יותר מסודר, אז תבוא ותגיד לי, בסדר? בסדר, שתדע שאתה לא היחידי שנכנס להיסטוריה. הלו, אלי? כן, מצטער לכם, אני לא יכולתי להגיע. תקשיב, אלי. יש לי משהו ממש חשוב לדבר איתך עליו. יש מצב אתה יושב איתי ב4:30 בסניף? וואי, תודה אחי. ביי. מה נשמע? רציתי לדבר איתי, לא? כן. יש לי משהו שאני צריך לדבר איתך עליו. שפוך, אני מדריך שלך, אתה יכול לדבר איתי על הכל. אז ככה, אתמול חזרתי הביתה מוקדם ואף אחד לא היה בבית. הכנתי לעצמי איזה ארוחה טובה. עליתי למעלה להתפסבק. פתאום עלה לי איזה אתר. תקשיב שנייה. נתן, חכה רגע. אני חייב לטפל עם נתן באיזה משהו לנושא הפסח. בסדר? רגע, אני לא שואל אותך. בסדר? טוב? הרב, אפשר לדבר איתך על משהו? בוודאי. אתמול בלילה, כשחזרתי לבית, והבית היה ריק, אז עליתי למעלה ודיברתי בפייסבוק עם חברים, ופתאום קפץ לי איזה אתר ונכנסתי. טוב, תשמע, היום זה קורה לכולם. צריך להתגבר במצוות, בקיום אורח חיים דתי. טוב, תשמע, אני חייב ללכת. שומע אחי? אתה בא לבאר? מה באר? אנחנו בבית ספר עכשיו. מה יש לך? זרום איתי. טוב, אני אבוא, אבל תן לי שנייה להביא את הפקל מהבית, טוב? אוקיי. אני רודף אחר חוקיך מחד, מאידך תשוקתי אותי רודפת, בוש ונכנע ובישך, והלילות הארוכים והבדידות והשנים, והלב הזה שלא ידע מרגוע, עד שישקוט הים, עד שינוסו הצללים. לאן אלך, אנה אפנה, כשנחמה תתרחק. יהודה, בוא צא בחוץ. למה אחי? אחלה מים. בסדר, בוא בחוץ, נפתח את הפקל, אחר כך תחזור.
מה זה הפרצוף המשעה הזה? עזוב, לא משנה. מה לא משנה? זה מה שדיברת עם הרב? לא רק. לא רק, אז מה עוד? סתם, חשבתי שהוא הרב ואני התלמיד. אולי הוא יכול להבין אותי. הרב? הרבנים האלה הם חבורה של חרטטנים, מה אתה הולך לדבר איתו בכלל? אבל... אין אבל, עכשיו אתה מדבר איתי. מכיר את זה כולם רק אומרים לך אסור ואסור? אף אחד לא באמת אומר לך מה לעשות, תכלס. רק אומרים לך, זה לא טוב, זה לא בסדר, אתה צריך להיות חזק, אתה יכול לעבור את זה. נמאס לי כבר, חלאס. ברגע שאתה אומר פורנוגרפיה, ישר כולם משתיקים אותך. מה, זה לא נושא שצריך לדבר עליו? זה כן, אבל אתה לא תשמע אף אחד מדבר עליו. נמאס לי. אז מה אתה רוצה ממני? טוב, אני חוזר לבאר, אתה בא? סיים בקפה ואני אבוא. בין אמת לאמת, בין הלכה למעשה, בין הימים ההם לזמן הזה, בין הנסתר לנגלה, בין העולם הבא לעולם הזה. ושואל ומבקש